ברוכים הבאים למפגש החמישי של סדרת מדוע. מבקש לסגור את הטלפונים הסלולריים, שנוכל ליהנות מן הערב. מרצנו הערב הוא פרופסור ניר פרידמן, בית הספר להנדסה ומדעי המחשב, הפקולטה למתמטיקה ומדעי הטבע. את המרצה והנושא יתציג פרופסור חרמון אסורק, דקנית הפקולטה. ולפני זה שתי הודעות לגבי הצפוי לנו, ואחר כך ההתנחתה המוזיקלית. ובכן, במהלך חודש זה, עוד לפני סוף השנה האזרחית, נשמע בשבוע הבא במסגרת סדרת שומו שמיים, כאן ביום ראשון בשעה 5, את פרופסור נועם סוקר מהטכניון על הנושא ערפיליות, ערפיליות פלנטריות ועתיד מערכת השמש. שבוע לאחר מכן, ביום ראשון ה-30 בדצמבר, במסגרת סדרת מדוע, ירצה משה נגבי מהפקולטה למשפטים על הנושא לא אחראים למעשיהם, על היעדר האחריות בדמוקרטיה הישראלית. מקווה שיהיה מעניין. ולהתנחתה המוזיקלית, אני מזמין את נגן האבוב נתי אמרני והפסנתרן גייס סלפק. נתי וגיא יבצעו שני פרקים מתוך הסונטה במי מינור, במי במול מז'ור מאת באך. נתי וגיא, אנא.
תודה לנתי ולגיא. ועכשיו אזמין את פרופסור מונה סורק להציג את המרצה ולהמשיך למחות הערב. ערב טוב לכולם. אנחנו בשנים האחרונות מרבים לדבר על שינויים במחקר המדעי במובן של העברה. מדען שהוא מומחה בתחום אחד משתמש בכלים מתחום התמחותו כדי להגיע לפריצות דרך חדשות בתחום אחר. ההרצאה שלפנינו היום היא בדיוק מתאימה לתיאור הזה. פרופסור ניר פרידמן הוא מבית הספר להנדסה ומדעי המחשב. תחום עיסוקו, כמו שקראתם בהזמנה, שייך לביולוגיה, תיאור תהליכים שעד לפני שנים לא רבות היה הרבה פחות מגובה במספרים ונוסחאות מתחומים אחרים במדעי הטבע. ובשנים האחרונות אנחנו עדים למהפך בתחום הזה, ואני חושבת שזה נפלא שיש לנו חבר סגל בפקולטה למדעי הטבע שיכול לבוא ולחלק איתכם לא ממצאים מן העבר והישגים שהוא רכש לפני הרבה שנים, אלא תהליך בהתהוות שמשנה את הגישה של כולנו מצד אחד לממצאים מדעיים בתחום מאוד ותיק כמו הגנטיקה והתורשה, ומצד שני דברים שאנחנו עדים להם יום יום, משימושים חדשים במדע וברפואה שמשנים תהליכים יומיומיים שאנחנו כולנו משתמשים בהם. ניר פרידמן הוא חניך אוניברסיטת תל אביב, מכון ויצמן, אוניברסיטת סטנפורד ואוניברסיטת קליפורניה בברקלי, אבל הוא בחר נכון לעבוד והגיע אלינו. ניר הצטרף לסגל האוניברסיטה העברית לפני 9 שנים, ומאז הוא עושה חיל משלב לשלב, כמו שאתם רואים בהזמנה שלפניכם. רק בשנה האחרונה הוא זכה בשני פרסים, בשתי יבשות שונות, פרס מאוסטרליה ופרס בישראל על הישגים טכנולוגיים בביו-רפואה, שזה בדיוק מדגיש מה שאמרתי קודם. באוניברסיטה העברית אנחנו, כשאין שביתות, מאוד מדגישים את חשיבות ההוראה, וניר הוא בין מקימי ומנחי התוכנית לביולוגיה חישובית, שהיא מקור גאווה לכל הפקולטה, והוא מתמיד עם ההוראה והמחקר לשמור על קשר גם עם עולם האקדמיה וגם עם עולם המעש בחברות מובילות כמו מיקרוסופט למשל. אני יכולה להגיד לכם שדעתי על ניר היא משותפת להרבה אנשים טובים וגדולים ממני בוודאי במדעי המחשב מצד אחד ובביולוגיה מצד שני. אני רוצה להגיד שיחד איתכם אני מאוד סקרנית לשמוע מה אנחנו נלמד היום על מבט גנומי, על עקרונות אבולוציוניים של שכפול גנים. הטובים השניים מן האחד, ניר פרידמן. אפשר? תודה למונה על ההצגה ותודה למארגנים שהזמינו אותי לדבר איתכם היום. לפעם ראשונה שאני מרצה בפורום כזה ואני מאוד התלבטתי איך אני יכול לשכנע אתכם בהתלהבות שלנו ממה שאנחנו עושים, ואני מקווה שנצליח ביחד לעבור גם על הרקע וגם קצת על מה המחקר שלנו היה בסופו של דבר. ואני אספר לכם לא מעט על להבין את כל המילים שמופיעות בכותרת למה אנחנו שואלים את השאלות. אז אם אנחנו מסתכלים מסביבנו בכל עולם של היצורים החיים, אנחנו רואים מגוון גדול ואדיר של יצורים בגדלים, צורות, התנהגויות מאוד מאוד שונות. ואחת השאלות, מאיפה כל העושר הזה הגיע? וזו שאלה מדעית בסיסית שהטרידה אנשים מאז שחר ההיסטוריה, וכ-150 שנה האחרונות יש לנו תיאוריה די מבוססת שמגובה בהמון ממצאים מדעיים, ואנחנו לא נזכור את כולם, שמספרת על תהליך של אבולוציה שהוביל לכל המינים האלו.
אז מהי אבולוציה? ואנחנו נעשה סקירה מאוד מהירה. אבולוציה מנסה לענות על השאלות איך יצורים התפתחו בצורה שלנו נראית שונה אחת, יצור אחד מהשני ומתאימה בדרך כלל לסביבה שלהם. והדרך שאולי נדבר על זה, נתחיל בדוגמה מאוד פשוטה של כיצד לג'ירפה יש צוואר ארוך. כיצד היצור הזה הגיע למצב הזה. אז הסיפור, ועוד פעם אנחנו מפשטים דברים בהרבה וזה יהיה מוטיב חוזר בהרצאה, אז אני לא אתנצל כל הזמן, הוא שפעם היו יצורים שדמו מאוד לג'ירפה של היום, אבל הצוואר שלהם היה יותר קצר. והאוכלוסייה של יצורים כאלו, והיה שונות באוכלוסייה. חלק מהפריטים היו קצת יותר גבוהים מאחרים, צוואר יותר ארוך וחלק עם צוואר יותר קצר, כמו שאנחנו רואים בכל אוכלוסייה של פריטים מכל מין שנסתכל עליה. הגיעה תקופה של חוסר במזון, והיצורים היותר גבוהים הצליחו להגיע למזון שיצורים יותר נמוכים, הפריטים היותר נמוכים לא הגיעו אליה. אז בתקופות של חוסר, דווקא אלו בעלי הצוואר הארוך אכלו יותר מאחרים, שרדו יותר, בעוד שאחרים מתו מרעב, הצליחו להעמיד צאצאים, והצאצאים האלו מטבע הדברים היו דומים להורים שלהם. ולכן, אחרי תקופות של חוסר מזון, אנחנו פוגשים אוכלוסייה שבה אחוז הפריטים עם צוואר יותר גבוה הוא יותר גדול. אם אנחנו חכים הרבה שנים ועוברים הרבה תקופות כאלו של מחסור, של לחץ, שמסנן יצורים שיכולים לאסוף יותר מזון בניגוד לפריטים אחרים באוכלוסייה, לאט לאט אנחנו רואים צמיחה בגובה של הצוואר של האוכלוסייה ככולה, ואנחנו מחכים מאות אלפי דורות או יותר, אנחנו רואים פתאום השתנות הדרגתית שמובילה לג'ירפה שאנחנו רואים היום. אז זה על רגל אחת סיפור אבולוציוני במסגרת תורת האבולוציה, ואם ננסה לעשות קצת סדר בדברים שאמרתי, אנחנו נפגוש שלוש תכונות חשובות שעליהן התורה הזאת עומדת. אז התכונה הראשונה, והיא מאוד ידועה בקהל הרחב, זה ברירה טבעית. יש מחסור חיצוני בדרך כלל, שגורם לכך שחלק מהפריטים שיותר מתאימים, באיזשהו אופן, מצליחים לשרוד ואחרים לא. הברירה הטבעית בוררת מבין הפריטים את אלו שיותר מתאימים, וזה הדבר שהלחץ להשתנות. הדבר השני זה תורשה. כדי שיש שינוי, צריך שגם הדורות הבאים יוכלו לקבל אותו. והדבר השלישי, והוא חשוב, זה השונות באוכלוסייה. כדי שהברירה הטבעית תעבוד, היא צריכה שיהיה באמת הבדל בין הפריטים באוכלוסייה. אם כל הפריטים זהים לגמרי, סביר שאו שכולם ישרדו, או שכולם לא ישרדו בסיכוי שווה, ולא יהיה בעצם שינוי. אז בואו נסתכל על עוד דוגמה בשביל קצת לחדד את הרעיונות האלו, ונסתכל על אבולוציה שקורית היום בעצם, תוך כדי שאנחנו מדברים. אם אנחנו מסתכלים על חיידקים, אז יש שונות מאוד גדולה בעולם החיידקים, ואחד האספקטים שאפשר להסתכל בשונות בו זה העמידות לתרופות. יש חיידקים שיש להם יכולת יותר טובה לסלק תרופות רעילות מתוך הגוף שלהם, ואז הם יותר עמידים לתרופות, ויש חיידקים שפחות. רוב החיידקים במקור לא היו עמידים לתרופות שאנחנו נותנים היום לחולים. אבל אם יש לנו אוכלוסייה של חיידקים, ומעט מהם, אלו שמסומנים בצבע אדום, הם עמידים לתרופה, מה יקרה אחרי שניתן לחולה או להרבה חולים תרופות? אז ניתן תרופות, רוב החיידקים ימותו, וישרדו מעט חיידקים, חלקם במזל וחלקם בגלל שהם יותר עמידים. אז באופן כללי, העמידים ישרדו יותר מהלא עמידים, ונקבל אוכלוסייה הרבה יותר קטנה, אבל בתוכה אחוז העמידים יהיה הרבה יותר גדול. והחולה הפסיק לקחת אנטיביוטיקה, החיידקים גדלים, והחולה עוד פעם חולה, מוסיפים עוד פעם אנטיביוטיקה, שוב פעם אנחנו רואים תהליך של ברירה, ואלו שלא עמידים, החיידקים הלא עמידים שהתרבו קודם, עכשיו נעלמים, ואנחנו שרים אוכלוסייה שהיא ברומבה עמידה לאנטיביוטיקה הזאת. בשלב הזה נגיד שהתכונה הזאת התפשטה באוכלוסייה, ונוכל להגיד שיש לנו זן חיידש או שינוי בזן של החיידק כי הוא עמיד לתרופה. וזה תהליך אבולוציוני שאנחנו נלחמים בו בבתי חולים היום, ברפואה המודרנית, שתרופות מאבדות את היעילות שלהם בגלל שהחיידקים עוברים אבולוציה בזמן אמת, ואחרי כמה זמן פשוט רובם עמידים לתרופות. אז זה מקרה שבו התרופה יוצרת לחץ מאוד רציני, ולכן אנחנו רואים תופעה כל כך מהירה. אז בואו נדבר על עוד צד של אבולוציה, שזה כיצד הגענו למגוון הגדול של המינים שאנחנו רואים היום. אז דיברנו על שינוי איך מין אחד משתנה, אבל איך מינים נפרדים אחד מהשני. אז בשביל זה אנחנו צריכים לחשוב על מה היה קורה בעבר הרחוק, ונחשוב שיש לנו את מנהרת הזמן, ואנחנו יכולים ללכת אחורה בזמן ולהסתכל מה קרה לפני מאות מיליוני שנה. אז אם נסתכל בעבר המאוד קדום,
אז היה איזשהו יצור שהוא אב קדמון של מגוון שלם של יצורים היום, שחי והתפתח לו בשינויים קטנים כמו אלו שדיברנו של אדפטציה לסביבה. אבל אז באיזשהו שלב קרה אירוע שאנחנו קוראים לו אירוע התמיינות, שבו היצור הזה נפרד בעצם לשני יצורים שונים. איך כזה דבר יכול לקרות? למשל, אם יש אוכלוסייה של יצורים שעברה צד של הנהר, והנהר, פני המים עלו ואי אפשר היה לחזור יותר, אז כל אחת מהאוכלוסיות התפתחה באופן בלתי תלוי. או שחלק מהפריטים יצאו מהים וגרו על היבשה ואחרים נשארו בים. היה הבדל פיזי או הבדל אחר שגרם לשתי האוכלוסיות להתפתח באופן בלתי תלוי ולא לשתף ביניהם, תורשה ביניהם, וכל אחת התפתחה בנפרד. זה לקח המון זמן, אבל אחרי שאם נבקר 100 מיליון שנה אחר כך נקבל שני זנים שהם שונים. ואם נחכה עוד זמן ונלך קדימה, אז נקבל בעצם עץ שלם שמתאר מתי כל מין נפרד מאחר. אז למשל, אני לא יודע כמה טוב אתם רואים, הקופים הפרימטיים שכוללים שימפנזים ואותנו נפרדו יותר מאוחר אחד מהשני מאשר ההיפרדות שלהם מהחתולים למשל. וההיפרדות מצפרדעים ויתר דו חיים קרתה הרבה יותר מוקדם באבולוציה. אז הצורה הזאת של העץ, או אם תחשבו על זה כעץ הפוך, מתארת את ההתפצלויות בהיסטוריה העתיקה בין המינים השונים. וכל אחד מהיצורים האלו עבר תהליך של התאמה ואבולוציה, כמו שדיברנו בנפרד, לפתח את התכונות שמאפיינות אותו שאנחנו רואים אותו היום. אז דיברנו קצת על ברירה טבעית וההשפעה שלה על חיות. מה עוד יש באבולוציה? אז האלמנט השני שדיברנו עליו הוא תורשה. אז גם בימיו של דרווין וגם הרבה לפניו, היה ברור לאנשים שצאצאים מאוד דומים להוריהם בהרבה תכונות. אחת השאלות אבל, בשביל להבין את התורה של דרווין, הייתה כיצד הדבר הזה קורה באמת. וזה היה דבר שהיה ממש לא ברור לפני 150 שנה. מאז אנחנו יודעים הרבה, והיום אנחנו כבר בהבנה של המנגנון עצמו שמעביר את תכונות מהורים לילדיהם. בגדול, אם נקצר את הסיפור ולא נלך דרך כל ההיסטוריה המדעית, היום אנחנו יודעים שיש חומר גנטי, שאנחנו קוראים לו בשם DNA, שזו מולקולה, שנמצאת בכל תא ותא בגופנו, וכשאנחנו יוצרים צאצאים, אנחנו מעבירים להם העתקים של המולקולה הזאת, שמכילה את החומר הגנטי ששולט על התכונות של הצאצאים. אז אני איש מדעי המחשב ולא למדתי כימיה או ביוכימיה או ביולוגיה, אז אני, קל לי מאוד לעשות את הצעד של לשכוח מה התיאוריה של מבנה ה-DNA ולהתרכז באינפורמציה שהוא מקודד. אז ה-DNA הוא מבנה של הליקס כפול, ואנחנו כולנו מכירים את השם של ווטסון וקריק, שב-1953 דיווחו על המבנה הזה. השאלה היא מה הוא אומר, ובעצם מדובר על רצף של לגו כזה, של 4 אותיות, שהרצף אפשר לחבר אותם בכל סדר שאנחנו רוצים, והסדר שנמצא במולקולה בתא שלנו אומר משהו חשוב. אז אם נשכח רגע מכל המבנה הכימי הזה ורק נכתוב מהם האותיות, נקבל מין רצף ארוך כזה של אותיות. הרצף שאנחנו כבני אדם סוחבים איתנו, כל אחד מאיתנו בתא שלו, נקרא לו בשם הגדול הגנום. ולצורך העניין זה רצף של כ3 מיליארד אותיות בשפה הזאת של 4 אותיות ש... אפשר לשים על דיסק ולהסתובב איתו, ועוד 5 שנים כל אחד מאיתנו כנראה יהיה לו, 5 או 10 שנים יהיה לו את הדיסק האישי שלו עם הרצף. אז זה האינפורמציה הגנטית שמועברת לצאצאים. אבל מה זה אומר? שאלה גדולה במדע. אז השאלה שאנחנו רוצים לשאול היא מה כתוב ברצף. וזו שאלה שמעסיקה מדענים הרבה שנים, ותעסיק אותנו עוד כמה זמן, אבל יש לנו הבנה די טובה של חלק מהדברים שכתובים ברצף. בשביל לעשות את זה אנחנו נעשה קצת זום אאוט מהאותיות הספציפיות, ובמקום להסתכל על רצף של אותיות אנחנו נסתכל על ה-DNA רגע בתור קו ישר ונשאל מה יש באזורים שונים של הקו. אז באזורים מסוימים יש משהו שקוראים לו גן, והגן הזה מקיים איזשהם חוקיות, זה כמו איזה מין שפה ולא נדבר עליה כל כך מהי, אבל מבחינתנו מה שאנחנו צריכים לזכור זה שהגן זה אזור בגנום שאפשר לזהות אותו, הכלים בתא יודעים לזהות אותו ויודעים להעתיק ממנו משהו שנקרא RNA. יכולים לחשוב על הגן בתור מתכון. יש העתק שכתוב עליו, שכתוב ב-DNA,
תחשבו על ה-DNA בתור משהו שיש, הוא מאוד חשוב לתא, הוא שמור במין כספת. שיש העתק אחד, למען האמת שניים, אבל העתק, מספר העתקים בודד בכספת של התא, אבל כשרוצים להכין משהו במתכון צריך להעתיק אותו על דף ולהעביר לטבחים שיבשלו. אז ה-RNA זה כמו מין העתק כזה שמועבר למכונות שיודעות לבשל, והבישול עצמו זה לקחת את הרצף הזה ולתרגם אותו במנגנון מופלא שלא נדבר עליו היום, לרצף של חלבון. עכשיו חלבונים זה דבר שיש בכל תא והם עושים הרבה דברים. יש חלבונים שבונים את דופן התא, יש חלבונים שהם חיישנים למה שקורה מחוץ לתא, יש חלבונים שהם מכונות קטנות בתוך התא שעושות משהו, יש המון דברים שחלבונים עושים, וכל הפעילות של החלבון תלויה ברצף ממנו הוא בנוי, זאת אומרת מה כתוב במתכון של הגן. אז זה נשמע מאוד נחמד. השאלה איך משתמשים בשפה הזאת של הגנים. בגנום האנושי יש כמה עשרות אלפי גנים שמקודדים לכל החלבונים, מגוון החלבונים שאפשר לראות בתאי גוף האדם. אז אם נסתכל על גוף האדם, אנחנו בכל אחד מהתאים בגוף האדם, אנחנו נראה בדיוק את אותו רצף DNA. אבל גוף האדם מורכב מאיברים שונים, מוח, לב, ריאות, וכל אותם איברים מורכבים מרקמות שונות, רקמת שריר, רקמת עור, תאי נוירון, וכל אחד מהתאים האלו צריך לעשות פעילות מאוד מאוד שונה מבחינת האופי שלה. וצריך מגוון אחר לגמרי של חלבונים בשביל לעבוד. אז למרות שיש את אותו רצף DNA, הצורות והפונקציות של התאים הן מאוד שונות, וזה קורה בגלל שמבטאים גנים מאוד שונים במקומות שצריך לבטא. גן שצריך לבטא, לייצר אינסולין, מבוטא בכבד ולא מבוטא בתא נוירוני למשל. אז אנחנו צריכים לבטא את הגנים האלו בצורה שתשמור על המקום שלהם. וזה נעשה בעזרת הוראות הפעלה של מתי להשתמש במתכון שנמצאות בסביבה של הגן בגנום. אז אם נחשוב על הגנום, יש אזורי בקרה שאומרים מתי להשתמש בגנים שנמצאים לידם. והבקרה הזאת יכולה להיות מאוד אדוקה, בשלבים מאוד מוקדמים של התפתחות העובר יש חלבונים שמופיעים רק בשכבות מאוד מאוד ספציפיות, פה הן צבועות בארבעה צבעים שונים, בשכבות מאוד ספציפיות של העובר המוקדם שהוא כמה מאות תאים, ואחר כך הן אומרות מה יקרה לתאים האלו בהמשך התפתחות העובר. אז בשלב מאוד מוקדם כבר יש ביטוי מאוד מאוד חד ומאוד מאוד מבוקר. אז כל זה טוב ויפה ומספר לנו שיש גנום ויש גנים בתוכו, ואנחנו מעבירים את הגנום עם הגנים שהוא מתאר ועם ההוראות כמתי להשתמש בהם מדור לדור. הדבר השלישי שדיברנו עליו באבולוציה הוא שונות. ואם אתם זוכרים, השונות, ההבדלים בין הפריטים באוכלוסייה, זה הדבר שהברירה הטבעית יכולה לעבוד עליו. זאת אומרת, אם לא יהיה הבדל בפרמטר שעוזר להתמודד עם הסיטואציה, אף פעם האוכלוסייה לא תגיע לשם, לא תעבור אבולוציה לשם, כי אנחנו לא נראה, לא יהיה אותה אופציה לברירה טבעית להגיד אני מעדיף, זאת אומרת, יש העדפה לווריאנט הזה. אנחנו צריכים שהשונות תציע את השינויים שאפשר לעבוד איתם. אז מאיפה מגיעה השונות הזאת ומהי השונות? אז כיוון שאנחנו יודעים מהו החומר הגנטי, אנחנו יודעים לתרגם את השונות לדבר בעל משמעות מאוד ברורה, הבדלים ברצף. בין כל אחד ואחד מאיתנו בחדר, יש רצף הגנום, הוא לא בדיוק אותם 3 מיליארד אותיות, יש בערך 1 ל-1,000 אותיות הבדלים בין אנשים. אוקיי? אז יש הרבה מאוד הבדלים בינינו, וזה גורם להבדלים שאנחנו רואים בתכונות שלנו, העמידות שלנו למחלות, צבע שיער, צבע עיניים והרבה תכונות אחרות. אבל מאיפה מופיעה השונות הזאת? האם היא קבועה או שמשתנה? אז מה שקורה זה שהרצף משתנה. מדור לדור יש שינויים ברצף, ואנחנו אוהבים לקרוא לשינויים האלו מוטציות. מוטציות זה לא בהכרח שינוי דרמטי כמו המחשבה הפופולרית כשאומרים את המילה מוטציה, אלא זה פשוט שונות חדשה שהופיעה בשלב מסוים של התפתחות האוכלוסייה. אז מה עם טעויות ההעתקה? נגיד היה איזו חתיכה קטנה של רצף הגנום, והאות A כאן מסומנת בצהוב, ובאחת ההעתקות שהובילו לצאצאים, ה-A הזה הועתק לא נכון ומופיע האות C. וזה יכול להיות שינויים נקודתיים כאלו, כמו שפה, מחיקה, שכפול של קטע קטן, כי המכונה גמגמה קצת בשלב ההעתקה וכתבה עוד כמה אותיות, הרבה מאוד אופציות לשינויים נקודתיים כאלו. אתם רואים לשאול איך כזה שינוי נקודתי יכול להשפיע על היצור. אז
בואו נסתכל שוב פעם על סוג המילים שכתובות בגנום. יש לנו, אמרנו, גנים שמקודדים לחלבונים, זאת אומרת מתכון כיצד ליצור חלבון, ואזור בקרה שאומר מתי לייצר את הגן הזה ובאיזה כמות. אז אם יש לנו מוטציה בגן, אנחנו נקבל שינוי בחלבון שנוצר, והאותיות שהוא יורכב מהן יכולות להיות שונות קצת. ולפעמים השינוי הזה לא משנה ממש לחלבון, הוא יעבוד באותה צורה, ולפעמים זה יכול לשנות את הצורה שלו, את הפעילות שלו, ולהשפיע על מה קורה, מה החלבון הזה עושה. למשל, מחלת הסיסטיק פיברוזיס היא שינוי באות אחת בחלבון שחשוב מאוד לפעילות הריאות, וגורמת לתופעות מאוד חריפות אצל הילדים שחולים במחלה הזאת. אז מוטציה כזאת יכולה להיות בעל תופעות מאוד דרמטיות או תופעות מאוד קטנות. סוג אחר של מוטציה הוא באזור הבקרה. מה קורה אם יש מוטציה באזור הבקרה? יכול להיות שהחלבון יתבטא בכמות שונה או במקומות שונים. פה דוגמה מאוד דרמטית, חלבון שצבוע למעלה, עוד פעם, בשלב מוקדם של התפתחות עוברית, מוטציה מסוימת גורמת לו להופיע בעוד פס כזה שהוא לא הופיע בקודם, ויכול לשנות את התוצאה הסופית של לאן התאים האלו בפס הזה התפתחו. אז מוטציות שמשנות למשל את כמות החלבון שמיוצר יכולה להשפיע על דברים כמו גודל, גובה, וסיפור הג'ירפות זה כנראה שינויים מוטציות של אזורי בקרה ששלטו על גנים של התפתחות הצוואר. אוקיי, אז מה קורה למוטציות האלו? אז בגדול אנחנו יכולים לחשוב על שלושה גורלות אפשריים למוטציות. יש מוטציות שהן שליליות, הן גורמות לנזק ליצור. היצור הוא פחות מתאים לסביבה שלו בגלל המוטציה. זה יכול להיות משהו דרמטי כמו בעיות בהתפתחות עוברית, ואז היצור הבוגר אף פעם לא ישרוד, לא יגדל להיות בוגר, או יכול להיות השפעה מאוד קטנה, אבל שבתחרות, בתנאי בצורת, אם אתם רוצים לחשוב על זה כמו הסיפור עם הג'ירפות, תגרמו ליצור הזה לא להתמודד בצורה מוצלחת נגד התחרות. התיאוריה המאוד פשטנית, שהיום היא קצת מסתכלים עליה בתור פשוטה מדי, אבל מאוד אינטואיטיבית, אומרת שמוטציות שהן שליליות לא ישרדו. כי היצורים שהם פחות מתאימים לא יעמידו צאצאים באותה כמות כמו אחרים וייעלמו מהאוכלוסייה, ולכן אנחנו לא מצפים לראות מוטציות כאלה. מצד הפוך, יכולה להיות מוטציה שעוזרת. הצוואר יותר ארוך והג'ירפה מגיעה קצת יותר גבוה לעלים, ואם המוטציה הזאת מובילה לשינוי חיובי, אנחנו מצפים שהג'ירפה הזאת תעמיד יותר צאצאים, וכמו בדוגמה של החיידקים העמידים למחלות, לתרופות, אנחנו נראה התפשטות באוכלוסייה אחרי מספר מסוים של דורות, שרוב האוכלוסייה פתאום תהיה עם הווריאנט הזה. יש אופציה שלישית שנראית קצת מפתיעה בהתחלה, אבל למען האמת היא הכי פופולרית. זה לא עושה הבדל. יש מוטציות שמשנות דברים ולא קרה כלום. ואז הסיכוי שהמוטציה הזאת תתפשט באוכלוסייה היא סיכוי קטן, אבל הוא יכול לקרות באקראי. ואם נחכה עשרות מיליוני שנה, אז אנחנו נראה את השינויים האלו כי יש מספיק מהם והם קורים באיזשהו קצב, ולאט לאט האוכלוסייה חלק מהם יתפשטו באוכלוסייה בסיכוי קטן, אבל זה יקרה ואנחנו נראה שינויים ברצף. למרות שזה לא שינה את הייצור מכל בחינה שאנחנו יכולים להסתכל עליה. והאמת, רוב ההבדלים בין מינים שאנחנו רואים היום, כשיש לנו גנומים שלמים, הם הבדלים, הם שינויים שהם כנראה ברובם ניטרליים, או לפחות ככה אנחנו חושבים. אם ניקח דוגמה, ההבדל בין שימפנזה לאדם, רוב ההבדלים, למרות שזה מספר קטן של הבדלים, כנראה הם לא הבדלים שגורמים לנו להיראות שונה מהשימפנזה. אז עברנו דרך מסע שסיפר לנו על אבולוציה מולקולרית. ברירה טבעית, מה זה הגנום, אותו דבר שמקודד את האינפורמציה, וכיצד משנים אותו. האבולוציה היא משחק בין המוטציות לבין הברירה הטבעית. אבל יש פה איזו שאלה מאוד עמוקה שאנחנו עדיין לא יודעים לענות עליה. מוטציות נקודתיות כמו אלו שדיברנו עליהן יכולות להסביר שינויים כמו למשל עמידות לתרופות, שינוי בגודל, במורפולוגיה קצת, זאת אומרת ההבדל בין כלב גדול לקטן זה כנראה רמת ביטוי של כמה, מספר מאוד קטן של גנים, אז אנחנו יכולים במספר קטן של דורות לראות שינויים כאלו. אבל מה הם שינויים דרמטיים שבאופן בסיסי משנים את אופי החיים של החיה? אז באבולוציה אנחנו יודעים על מספר לא קטן של שינויים שהם מאוד מאוד דרמטיים. פה מופיעים כמה מוקדמים הם. המעבר מייצור חד-תאי פשוט כמו חיידקים לייצור חד-תאי שיש לו מבנה פנימי מורכב של גרעין ועוד מה שנקרא אורגנלות אחרות
שומרות על ארגון פנימי, דבר שגורם ליצורים האלה להיות בעלי יכולת הרבה יותר גדולה לגדול, להתחרות על משאבים, לנצל את הסביבה שלהם. המעבר מייצור חד-תאי לייצור רב-תאי, דבר שדורש מנגנונים של תקשורת בין התאים. ההופעה של יצורים בעלי ארגון, זאת אומרת שעכשיו במקום שכבה של תאים יש לנו רקמות שמורכבות מתאים שעושים דברים שמתמחים אחד בשני. זה דורש יכולת התפתחות עוברית. כל הדברים האלה הם קפיצות מאוד גדולות. בבת אחת אנחנו עוברים מייצור שעובד בצורה א' לייצור שעובד בצורה אחרת לגמרי, והוא צריך המון כלים, מנגנונים בשביל לעבוד. עכשיו השינויים האלה, אם אתם רואים את השקף, קרו במשך טווחי זמן אסטרונומיים של מיליארדי שנה. אז היה הרבה זמן לניסוי וטעייה עד שזה קרה, אבל לא ברור איך קפיצה כזאת קרתה. זו קפיצה מאוד גדולה, אם אנחנו חושבים על משהו הדרגתי. וספציפית, בלי להיכנס לכל התיאוריה של כיצד שינויים כאלו גדולים קרו, נדבר על שאלה שנראית הכרחית לדבר הזה, מאיפה חלבונים חדשים הופיעו? היה רפרטואר של חלבונים לייצור מסוים, ופתאום מחכים 10 מיליון שנה, ויש לו עוד 100 חלבונים מסוג חדש שלא ראינו קודם, שעושים דברים אחרים. מאיפה הדברים האלו הופיעו? אז הסבר אחד זה שהיו הרבה מוטציות נקודתיות שכתבו גן חדש. גן זה משהו של כמה מאות או כמה אלפי אותיות, אז לאט לאט הם נכתבו, הוסיפו פה שתי אותיות, שם שלוש אותיות וכו'. אבל אם אתם חושבים על זה, תהליך הדרגתי כזה, הסיכוי שהוא יקרה זה כמו שניקח קוף וניתן לו לתקתק והוא יכתוב יצירה של שייקספיר. כאילו, זה יכול לקרות בתיאוריה, אבל הסיכוי לזה הוא מאוד מאוד נמוך. ואם אנחנו נחשוב על האבולוציה, למרות שזה לקח הרבה זמן, זה עדיין הסבר מאוד לא מספק. אז כיצד פותרים את התעלומה הזאת? אז שם ההרצאה קצת סיפק רמזים, אבל אני מקווה שקצת שכחתם את שם ההרצאה, אז אני אספר לכם את הפתרון. אז הפתרון שהוצע על ידי מדען בשם אונו באזור 1970, בשלב שהקדים בצורה דרמטית את כל הכלים שיש לנו היום להסתכל על זה, אבל הוא, במובן מסוים הוא הציע הרבה מהדברים שאנחנו רואים היום בתור דברים אפשריים, והסתבר שהוא צדק בגדול, זה שבמקום שגן חדש ייכתב מכלום, אנחנו ניקח גן ישן, נעתיק אותו, ואז נתחיל לשנות אותו. זאת אומרת, בשיטה באיזשהו מובן של אולי, כשאנשים כותבים תרגלים בית ספר, נעתיק תשובה של מישהו אחר ונתחיל לשנות אותה. זה אולי לא תשובה, דבר אתי, אבל זה מאוד קל. אוקיי? אז האבולוציה גם כן מסדרת אותנו. במקום לכתוב משהו חדש לגמרי, היא עושה שינויים למשהו ישן. היא עושה מחזור. בשביל להציע מנגנון כזה אנחנו צריכים את היכולת לעשות cut and paste באיזשהו מובן לגנים. ואז השאלה אם יש תהליכי הוספת שונות שבאמת יוצרים כאלו דברים. אז מסתבר שמוטציות נקודתיות זה לא המנגנון היחידי לשנות את הגנום, ישנו מנגנון שמדבר על מוטציות גדולות, שבמקום שניקח גן ונשנה את האות שלו, או אזור אחר ונשנה את האות שלו, ניקח אזור שמכיל הרבה גנים, כל אחד פה זה קופסה צבעונית, ובתהליך המוטציה האזור הזה ישוכפל. וזה יכול להיות אזור קטן עם 2-3 גנים, וזה יכול להיות אזור גדול שמכיל מאות גנים. עכשיו למען האמת, כולכם מכירים תופעות כאלו. תסמונת דאון למשל זה שאזור גדול בגנום משוכפל פעם אחת, והתוצאות של זה, אתם מכירים, מובילות לבעיות התפתחותיות מאוד קשות. וזה דבר שקורה בסיכוי מסוים באוכלוסייה. הדברים כאלה יכולים לקרות, בדרך כלל האפקט שלהם מאוד בעייתי, אבל מדי פעם הוא לא. ואז יש צאצאים ששורדים עם פתאום שני העתקים של הגן. למען האמת, יש תופעה עוד יותר מדהימה, שבו במקום לשכפל חלק מהגנום, כל הגנום משוכפל. זאת אומרת, אנחנו מקבלים צאצא שמכיל במקום העתק אחד של הגנום, או למען את שני העתקים, אחד מאבא ואחד מאמא, הוא מכיל 4 העתקים. עכשיו זה אירוע נדיר, אבל הוא קורה, ואנחנו מכירים יצורים היום שהם בצורה ברורה, הם תוצאה של שכפול כזה שקרה לפני לא הרבה זמן. אז יש לנו עדות להאמין שכאלו תופעות קורות, אוקיי? אבל איך תופעות כאלו, עכשיו שסיפרתי לכם שיש עוד מנגנון של שונות, איך הוא משפיע על האבולוציה? אז לצורך הדיון כרגע בואו נדבר רק על גן אחד. אז יש לנו גן אחד שעבר שכפול.
השאלה המיידית שאתם יכולים לשאול, אמרתי לכם זה יכול לקרות, מה הסיכוי שכאלה אירועים קורים ושורדים באבולוציה? אז יש הרבה מקרים אנקדוטליים שכל סטודנט לביולוגיה לומד עליהם או למד עליהם בעשרות שנים האחרונות בשיעורי ביולוגיה, אבל אחת השאלות היא, אם אנחנו רוצים לענות על השאלה הראשונה, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להסתכל בצורה סיסטמטית ולספור. איך סופרים כאלו דברים? אז היום אנחנו נמצאים בעידן הגנום. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יודעים את גנום האדם. במידה כזאת או אחרת של דיוק, אבל לצורך העניין אנחנו יודעים את הרצף. זה הכותרות של העיתונים המדעיים, Science ו-Nature, שני העיתונים הכי חשובים במדע, שפרסמו במקביל שני תוצאות של שתי קבוצות שמדדו, מצאו את רצף הגנום האנושי, והדבר הזה נמצא היום באינטרנט, וכל אחד מאיתנו יכול להוריד אותו ולהסתכל עליו. היכולת להסתכל על כל הגנים בגנום האנושי מאפשר לנו לענות על השאלה הזאת בצורה, בוא נמצא את כל הזוגות בגנום האנושי שהם תוצאה של שכפול. אז איך נעשה את זה? ניקח את הגנום ונסתכל, הנה זוג שהוא אותו דבר, הנה זוג נוסף, נספור כמה זוגות יש ונוכל לענות על השאלה כמה התופעה הזאת רווחת. יש בעיה אחת קטנה. הזוגות שהשתכפלו לא נשארו בדיוק אותו דבר, הם עברו שינויים, אז אנחנו צריכים לזהות מתי זוג כזה הוא באמת זוג שעבר שכפול. וזו שאלה עכשיו שעוברת לעולם שממנו אני בא. אנחנו צריכים לקחת שני רצפים, רצפים של גנים, ולשאול האם הם באו ממקור משותף. זו שאלה שפותחו כלים מחשבים לענות עליה. בגדול אנחנו לוקחים שני רצפים שבעין לא ברור אם הם דומים, ושואלים האם אפשר בעזרת תוכנת מחשב למצוא דרך להעמיד אותם, שכאן הצבעים מרמזים את מידת הדמיון, אזורים צהובים הם זהים, אדומים הם, יש, היה מחיקה או הוספה באחד מהרצפים, ולשאול האם אפשר לסדר אותם כך שנוכל להסביר את ההבדלים ביניהם במספר קטן של מוטציות נקודתיות. אם התשובה היא כן, ועוד פעם לענות על מתי זה מספר קטן זה דורש סטטיסטיקה ששואלת מה הסיכוי שזה יקרה באקראי גם, אנחנו יכולים להגיד, יש רצף קדמוני שעבר שינויים קצת פה וקצת פה וקיבלנו את שני הרצפים האלו וסביר שהם באו ממקור קדמון משותף. או שהם כל כך שונים שזה לא סביר שזה אירוע שבאמת קרה. אז אנחנו יכולים להפעיל את התוכנת מחשב ולענות על השאלה הזאת האם שני רצפים הם מאותו מקור. אז אנחנו יכולים לקחת את הגנום שלנו ולהשוות את הזוג הזה, את הזוג הזה וכו', עד שאנחנו מוצאים זוגות, זוג אחד שהוא דומה, אומרים אוקיי נרשום אותו בצד, וממשיכים להשוות, וכך משווים את כל הזוגות האפשריים. וההשוואה הזאת נותנת לנו עוד דבר. מידת, אמרנו שכשאנחנו משווים את הדמיון בין שני רצפים, אנחנו גם שואלים כמה שינויים הם עברו ביניהם. אז אנחנו יכולים לדבר על הגיל של כמה זמן עבר בערך מאז שהם נפרדו. אז עכשיו אנחנו מוצאים לא רק את הזוגות שהם מאותו מקור קדמון, אלא אנחנו יכולים לענות על השאלה של כמה בערך, לא בדיוק של ימים, אבל בדיוק בצורה גסה, כמה זמן עבר מאז שהם נפרדו. ועכשיו אפשר להסתכל על זה בצורה כמותית. אז זה גרף שפורסם על ידי זוג חוקרים לפני כארבע שנים, שהם עשו את התרגיל שדיברנו עליו, וספרו כמה זוגות גנים יש בגנום האנושי. ואנחנו רואים ציר ה-X זה גיל של הזוגות, וציר ה-Y איזה אחוז מהזוגות נמצא בכל קטגוריית גיל, הם שברו את הגילאים לקטגוריות דיסקרטיות. אז אנחנו רואים שבעמודה הכי שמאלית יש בערך חצי מהגנים שהם מצאו בגנום האנושי שהם זוגות, בעמודה השנייה יש קצת פחות מ-15%, בעמודה אחרי זה 7%, וירידה מאוד מאוד תלולה. אז קודם כל המסקנה העיקרית שרוב השכפולים שאנחנו רואים בגנום הם יחסית צעירים. המסקנה השנייה היא שככל שהזמן עובר זה נראה שהם נעלמים. לנו כמתמטיקאים זה מזכיר תהליך שנקרא תהליך של לידה ומוות עם תהליך פואסוני, נשתמש בשם המדויק, שבו ברגע שיצור כזה נולד, הסיכוי שלו להיעלם הוא אותו דבר בכל יחידת זמן. אז אם נחכה יותר זמן, הרבה פחות ישרדו. אז זה מציע שיש פה תהליך שבו נוצרים כל הזמן זוגות של גנים שוכפלים, אבל רובם נמחקים בקצב קבוע. וזה נותן לנו גרף שדועך
מהר כל כך, דעיכה שנקראת אקספוננציאלית במתמטיקה. מצד שני של הגרף, אנחנו רואים שכשאנחנו מחכים מספיק זמן, זוגות עתיקים מספיק, המספר שלהם הוא בערך קבוע. אוקיי? הם כבר לא פועל, לא מופעל להם החוק הזה של דברים נעלמים, אלא נראה שמשלב מסוים והלאה, הסיכוי שלהם לשרוד נשאר שווה. אז מה הנתונים האלו מציעים? הם מציעים קודם כל דבר אחד, שקצב השכפול גנים הוא הרבה יותר מהיר ממה שאנשים חשבו קודם. החוקרים פה ניסו לשערך, כל כמה מיליון שנה יש שכפול גנים שבאמת משתלט באוכלוסייה, ולא ניכנס למספרים, אבל הקצב הוא מאוד מהיר. עוד פעם, בסקאלה של אבולוציה. אבל הדבר השני שההפרדה הזאת מראה, זה שבעצם נסתכל על זוג גנים ששוכפלו, שהם מקור אחד, זאת גן ששוכפל, יש לנו שני תוצאות בגדול שאפשר לחשוב עליהן. אז עוד פעם, נסתכל על גן ששוכפל, אופציה אחת זה שיש לנו עכשיו את שני העתקים שלו, וקרה איזה אירוע גנומי שמחק אחד מהם. כי כמו שאמרתי לכם שגנים יכולים לעבור שכפול, גם אזורים שלמים בגנום יכולים להימחק. אוקיי? ואם נמחק אחד משני העתקים, יכול להיות שזה לא כזה נורא. כי יש לנו עתק אחר שעושה את העבודה. אז מה קרה? שכפלנו את הגן, אחד מהעתקים נמחק, חזרנו למצב שיש לנו עתק אחד. בגדול, מאיפה שהתחלנו, שם סיימנו, נשארנו פחות או יותר באותה סיטואציה. אז בטווח ארוך לא ראינו שקרה משהו, והשינוי הוא פחות או יותר ניטרלי. מה האופציה השנייה? האופציה השנייה שיש שכפול של הגן, אבל אז קרה משהו אחר. בגלל מזל או חוקי הסתברות, הזוג גנים האלו לא נעלם כל כך מהר. והוא נשאר שם מספיק זמן שמוטציות נקודתיות יכולות להתרחש. אז התחילו להופיע מוטציות נקודתיות בגנים האלו, והברירה טבעית עבדה, וכל אחד מהגנים האלו סיגל לעצמו תפקיד קצת שונה. ואנחנו נדבר בהמשך על איזה תפקידים שונים יכולים להופיע. אז ברגע שדבר כזה קורה, פתאום נחכה קצת זמן, פתאום כל אחד מהגנים עושה משהו קצת אחר. את המשימות שהיה להם קודם אולי מחלקים ביניהם. מה קורה אז? בשלב הזה יש לנו כבר לכל אחד מהגנים תפקיד ויעוד, ואם בטעות אחד מהם נמחק, אז זה כבר שינוי רע. ולכן שניהם, יש לחץ לשמור את שניהם. יצור שמאבד אחד משניהם יהיה באובדן לעומת יתר הפריטים. ובשלב הזה אנחנו נראה משהו שנקרא לו התקבות, הם באמת שניהם נמצאים בגנום וכל אחד יכול להצדיק את קיום. אי אפשר לפטר אחד מהם, אתם חושבים עליהם כפועלים, הם כבר לא עושים בדיוק את אותה עבודה ואי אפשר לוותר על אף אחד מהם. אז בואו נראה דוגמה של סיפור כזה רק בשביל להמחיש את הדברים. יש גן מאוד חשוב שנקרא המוגלובין שמתבטא בתאי דם אדומים. זה הגן שמבטא חלבון שקושר קבוצה כימית שעליה נמצא אטום ברזל שעליו נקשר חמצן, והדבר הזה נמצא בכמויות מאוד גדולות בכדוריות האדם האדום, ובעזרת הקשירה הזאת של חמצן מועבר חמצן מהריאות לתאים, דבר שדי חשוב לפעילות הגוף שלנו. הגן הקדבון היה גן אחד שביטא חלבון, שהחלבון הזה עבד במין מכונה כזאת שמורכבת מארבעה עתקים של החלבון, שמסואר סכמטית פה בתור ארבעת העיגולים האלו. והצורה המרחבית שלו, עוד פעם בצורה די סכמטית, היא זאת שמופיעה פה משמאל. לפני כ-400 מיליון שנה היה שכפול גנים, ואנחנו מוצאים שני גנים, שני עתקים של הגן הזה עם שינויים קלים, היום אנחנו רואים אותם כבר עם שינויים קלים. מסתבר שמה שקרה זה ששני הגנים האלו מבטאים חלבונים, והחלבונים האלו יוצרים מבנה של רביעייה, אבל שמורכב משניים סגולים ושניים כתומים. זאת אומרת, זה עדיין מבנה מאוד דומה, אבל איכשהו כל חלבון התמחה קצת אחרת, ועכשיו הרביעייה יושבת יותר טוב ביחד, כי הם קצת שונים. וזה מבנה ששרד עד היום, אבל מה שקרה עד היום קרו עוד אירועי של שכפול גנים. היום בגנום האדם אנחנו מוצאים בערך שלושה העתקים של כל אחד מהגנים האלו. כל אחד, גם מהכתום וגם מהסגול. תשאלו למה. מסתבר שעכשיו השינוי הוא, כל אחד מאלו עדיין יוצרים מבנה כזה, קומפלקס של ארבעה חלבונים שמורכב משניים כתומים ושניים סגולים, אבל בשלבים שונים של ההתפתחות מבטאים וריאנטים שונים שלהם. אם נסתכל על ציר הזמן ממינוס 9 חודשים מהלידה עד שנה מהלידה, אז בשבועות הראשונים של התפתחות העובר
יש זוג חלבונים שמתבטא, זוג וריאנטים שמתבטא, וזה רוב ההמוגלובין של העובר. אחרי החודש הראשון של ההיריון אנחנו רואים וריאנטים אחרים שמתבטאים, ובלידה יש שינוי דרמטי, ואנחנו רואים עוד פעם סוויץ' באיזה חלבונים. אז החלבונים האלו מבוקרים להתבטא רק בשלבים שונים של ההתפתחות, והדבר הזה אפשר לשכלל את החלבון, שחלבון שנושא דם ומביא חמצן ומביא אותו מהריאות, יעבוד קצת שונה מחלבון שמביא חמצן מהשיליה, שזה מקור החמצן של העובר למשל. אז היכולת להפריד מתי כל אחד מהחלבונים האלו מתבטא, אז זה אפשר לאבולוציה לשכלל אותם, להתאים לתפקיד שצריך לבצע בכל אחד משלושת השלבים. אז אנחנו רואים פה סיפור של איך החיבור בין השינוי, מתי הגן מתבטא ומה הוא עושה, באים ביחד. אנחנו רואים שזה עדיין החלבונים האלו עושים בגדול אותו דבר, אבל הם מתמחים, כל אחד עושה משהו קצת שיותר טוב קצת בשביל שלב מסוים בחיי הגוף. טוב, אז ראינו שיש שכפול גנים, וראינו דוגמה אנקדוטית אחת מאוד חשובה, שבו שכפול גנים מוביל לפונקציה, לביצוע יותר טוב של הפונקציה. עכשיו אנחנו מגיעים למקום שבו אני יכול לספר לכם קצת על העבודה שלנו. אז מה שונה איפה שאנחנו נמצאים היום מאשר איפה שהיינו לפני 5 או 10 שנים? אז כמו שאמרתי, היום אנחנו בעידן הגנומים. אז עידן הגנומים זה לא גנום אחד של האדם. כל כמה חודשים מתפרסם, וכל פעם זה מקבל שער של העיתון, אז נוח מאוד להעתיק את השערים של העיתון, גנום של עוד זן של יצורים. והמספרים מתחילים להיות כאלו גדולים, שזה כבר לא כאלו חדשות גדולות, והגנום של החתול למשל כבר לא קיבל את אותו פרסום שהגנום של הכלב קיבל, ואתם יכולים לחשוב על הבעיות שזה יוצר. אז אנחנו מסתכלים על כל הגנומים האלו, ועכשיו אנחנו עושים משהו יותר חכם מרק להסתכל על גנום אחד. יכולים לקחת את הגנומים האלו ולסדר אותם לפי מבנה העץ. זאת אומרת, הגנומים האלו כבר נותנים לנו איך נראה הגנום של כל היצורים בעץ אבולוציוני שאנחנו יודעים להגיד עליו, ואנחנו יכולים להסתכל על גנום האדם, השימפנזה והמקק, שזה קוף שיותר רחוק מאיתנו, ולשאול מה ההבדלים ביניהם, או להסתכל יותר רחוק על העכברים והחולדות, ולשאול בין המכרסמים לבין הקופים והקופים האלה, מה ההבדלים ומה ההתפתחויות. אז מה יכול לעזור לנו ההסתכלות הזאת על הרבה גנומים שאנחנו יודעים את הקשר ביניהם בעץ? אז רק בשביל להבין את המצב, בואו נסתכל על סיטואציה מאוד מאוד פשוטה של 3 יצורים. אז יש לנו את 3 היצורים האלו שנפרדו בזמן בשלבים שונים, ועכשיו נרצה לדבר על הגנים שלהם. אז בואו ניקח את מכונת הזמן שלנו ונחזור אחורה ונסתכל על האב הקדמון האחרון של 3. זה היה יצור קדמוני שהיה לו גן אחד, ואם אתם זוכרים, היה אירוע של התמיינות, התפרדות לשני מינים, אז ההעתק הזה של הגן עבר לכל אחד מהמינים ועבר אבולוציה, ובשלב מסוים קיבלנו 2 גנים בשלבי ביניים, ושוב פעם חיכינו, והגנים האלו הובילו לגנים שאנחנו רואים היום בשלושת היצורים. אז הגנים בשלב הזה הם גנים קדמונים, שאנחנו יכולים לראות רק ממכונת הזמן, שזה ניסוי מחשבתי שלנו, ויש לנו גנים בני זמננו שאנחנו יכולים לראות היום. אבל העץ הזה אומר משהו על הגנים בני זמננו. אם נסתכל על הגן A1 ו-B1 בשני היצורים A ו-B, ונסתכל על המרחק ביניהם, נראה שהם באיזשהו מרחק מסוים, שהעתקתי אותו פה הצידה כדי שנוכל לזכור אותו. לעומת זאת, אם נסתכל על המרחק בין הגן A1 ו-C1, הם מרחק הרבה יותר גדול, כי ההיפרדות ביניהם קרתה הרבה יותר מוקדם בהיסטוריה, ואם עוד פעם נעריך את זה, אז נקבל קו הרבה יותר ארוך. הקווים האלו מתרגמים להבדל ברצף. אוקיי? אז מבחינת הרצף, הגן A1 ו-B1 יהיו יותר דומים אחד לשני, כי היה פחות זמן להכניס שינויים, מאשר A1 ו-C1. אבל כפי שדיברנו קודם, באבולוציה יכלו לקרות דברים נוספים. למשל, יכול היה להיות שכפול של גן. אז אם בשלב מסוים בענף ההוא מצד שמאל למעלה היה שכפול, אז במקום גן Y1 יש לנו 2 גנים, Y1 ו-Y2, והם הועברו לכל אחד מהצאצאים. אז עכשיו ביצורים בני ימינו אנחנו רואים 2 העתקים, כמו 2 העתקים של ההמוגלובין שדיברנו עליהם קודם. ואם נסתכל על מרחקים, אז המרחק בין 2 החלבונים שנמצאים אצל האדם למשל, A1 ו-A2, הוא המרחק לנקודת פיצול הזאת שבה הגנים האלו שוכפלו.
אז זה מרחק די גדול, כי הנקודת שכפול הזאת היא די עתיקה. לעומת זאת, המרחק בין שני גנים שהם אחרי שכפול, אבל נפרדו בהתמיינות, כמו A1 ו-B2, הוא יותר קצר. ושוב פעם, אני מזכיר לכם שמרחק בזמן אבולוציוני מתרגם בסדרות בני ימינו באופן לא בהכרח אחד לאחד, אבל באופן די קרוב, למספר השינויים בין הרצפים. אז עכשיו אנחנו יכולים לשאול שאלה. אם יש אירועים כאלו, וגם יש אירועים שלפעמים דברים הולכים לאיבוד כדי לעשות את החיים מעניינים, אז יש לנו עץ שמתאר את כל ההיסטוריה, האם אנחנו יכולים לוותר על מכונת הזמן, לא להסתכל על מה קרה בעבר, ורק להסתכל על מה שיש לנו היום ולשחזר את ההיסטוריה, אוקיי? אז בשביל לשחזר את ההיסטוריה אנחנו לא יכולים ללכת אחורה בזמן, ובדרך כלל DNA מאובנים הוא לא בדיוק נגיש, אז אנחנו יכולים להשתמש במרחקים האלו בין הרצפים בשביל לפתור את הפאזל, מתי דברים השתנו, התפצלו אחד מהשני. אז בעיית השחזור, שזה בעיה שדורשת לא מעט עבודה חישובית, אומרת בוא ניקח את הגנים בני זמננו, נחשב את המרחקים ביניהם, וננסה לשאול איזה עץ עם אירועים כאלו של התמיינות, פיצול גנים, אובדן גנים, מסביר את מה שאנחנו רואים היום. אז זה בעיה שקהל שלם בעולם המחשבים מנסה לפתור, והיום אני אספר לכם על הפעלה של שיטה שאנחנו פיתחנו לענות על שאלה הזאת, לא רק על משפחה אחת של גנים, אלא על כל הגנים בגנום שלם. וכאן אני צריך התנצלות. מדוע התנצלות? כי אני לא הולך לדבר על גנום האדם. אנחנו כולנו מאוד אוהבים לדבר על גנום האדם, כי הוא מספר לנו על עצמנו והוא מאוד חשוב. אבל בביולוגיה יש עיקרון מאוד חשוב, שלפעמים צריך להסתכל על יצורים יותר פשוטים כדי לעשות מחקר. ומדוע הסתכלות על יצורים פשוטים זה דבר שעוזר לנו? כיוון שבגלל האבולוציה וכל הדברים שדיברנו עליהם, יצורים פשוטים הם מאותו מקור אבולוציוני כמונו, ויש הרבה דברים שהם דומים. אז יצור אחד שעליו נדבר זה יצור מאוד צנוע בשם השמר, שלמעלה אנחנו משתמשים בו יום יום, כשאופים לחם, מכינים יין, בירה, יצור מאוד חשוב לתרבות האנושית. היצור הזה הוא יצור בעל, אם אתם זוכרים, דיברנו קודם על יצורים בעלי גרעין וקומפוננטות פנימיות, שבעצם הוא יצור חד-תאי, אבל התאים שלו הם מאוד דומים לתאים של יצורים עילאיים. בניגוד לחיות גדולות, קל לגדל אותו במעבדה, אין בעיות אתיות לשנות אותו, ולכן אפשר להבין הרבה תהליכים מאוד בסיסיים בביולוגיה של יצורים כמונו, על ידי מחקר בשמר ואז השלכה של מה המנגנונים הדומים ביצורים עילאיים. אז אחד התופעות שקורות זה שעל השמר אנחנו יודעים המון, כי קל מאוד לבדוק דברים בצורה סיסטמטית. יש המון מחקר במעבדות ביולוגיות, גם פה באוניברסיטה ובכל אוניברסיטה שמכבדת עצמה בעולם, על שמרים, שזה נשמע קצת מאכפת, למה אכפת לנו לשפר את תעשיית הלחם, אז זה לא בשביל תעשיית הלחם, אלא בשביל לפתור בעיות ברפואה. אז אני אדבר איתכם בשארית ההרצאה על קצת תובנות שקיבלנו מהסתכלות על שמרים. אז השמרים באה ממשפחה מאוד עשירה ומפותחת, שיש לה היסטוריה מאוד מגוונת. אנחנו מסתכל על משפחה של שמרים, 17 גנומים של שמרים שנמצאו בשנים האחרונות בספרות, ריצו בספרות, שהעץ שהולך פה משמאל לימין, במקום למעלה למטה כמו יתר ההרצאה, מכסה מעל 300 מיליון שנה של אבולוציה. רק להזכיר לכם, 300 מיליון שנה של אבולוציה זה בערך הזמן שבין ההיפרדות של דגים ויצורים כמונו, זאת אומרת, מאז הופעת יצורים בעלי חוליות. אז זה די הרבה זמן, ולמרות שכל היצורים האלו נראים לנו די דומים, יש ביניהם הבדלים מאוד שונים מבחינת הנישות שלהם, חלקם פתוגנים, חלקם דברים שמשמשים אותנו ליצירת לחם וגבינות, וחלקם סתם חיים בר בשטח. אז אם אנחנו לוקחים 17 הגנומים האלו וסופרים כמה גנים יש לנו, אז ב-17 הגנומים האלו יש פלוס מינוס 120 אלף גנים. ואנחנו רוצים לקחת את ה-120 אלף גנים האלו ולסדר אותם מה קרה להם בהיסטוריה האבולוציונית. אז אנחנו הולכים לקחת, כתבנו תוכנית מחשב, שלוקחת את ה-120 אלף גנים האלו, מסתכלת על המרחקים ביניהם ועוד שיקולים שלא ניכנס אליהם, ובונה קטלוג של עצים שכל עץ מתאר
היה גן קדמון, באב הקדמון של ה-17 מינים האלו, ואלו האירועים שקרו לו. הוא התפצל, הוא שוכפל, כאן הוא הלך לאיבוד, כאן קרה לו ככה, ומי הם הגנים בני ימינו שהם מאותו מקור אבולוציון, מאותו אב קדמון לפני 300 מיליון שנה. אז בבת אחת אנחנו מסתדרים, אם אתם רוצים, זה לקחת 120 אלף קלפים שמצוירים להם כל מיני דברים ולסדר אותם למשפחות. כשחלק מהם מאוד מאוד דומים לאחד לשני רק בשביל לעשות לנו את החיים קשים. אז זה בעיה לא קלה, וזה איפה שהמחקר החישובי נמצא, ואנחנו, לשמחתכם, אני חושב, לא נדבר על איך אנחנו עושים את זה, אבל אני אנסה לספר לכם קצת על מה למדנו מזה, אוקיי? אז בואו נראה מה יצא לנו מהתרגיל הזה. אז כשעושים כזה דבר, קשה מאוד לדבר על הפרטים, כי יש לי 120 אלף סיפורים, או למען האמת, 50 אלף סיפורים, אבל אני אנסה לתת לכם קצת סיפור הגדול. אז כאן אנחנו מציגים מעין, יש לנו קטלוג, עוד פעם, כל אלמנט בקטלוג זה גן קדמון שעבר איזושהי אבולוציה לדברים שאנחנו רואים היום. אז ננסה לתאר מה יש לנו בקטלוג, ואנחנו דבר ראשון שאנחנו מסתכלים מה גודל הקבוצה של הגנים שאנחנו רואים היום מאותו גן קדמון. אז ישנם קבוצות, כמו הקבוצה הזאת שמופיעה מצד ימין, שאם תספרו תראו שיש פה בעץ הזה שמופיע מצד ימין 17 שמות. מה זה אומר 17 שמות? יש גן כזה שמאותו אב קדמון, אחד בכל אחד מ-17 היצורים שאנחנו רואים היום. אנחנו קוראים לקבוצה הזאת גנים אחידים, כיוון שהם מאוד מתנגדים גם לשכפול. יכול להיות שהיה שכפול, אבל הוא מיד נמחק. והם גם מתנגדים לאובדן. הם לא הלכו לאיבוד אף פעם. זאת אומרת שכנראה זה גנים נורא חשובים, כי אם מוחקים אותם, כנראה היצורים לא שורדים. עכשיו, דבר אחד שחשוב שתשימו לב, שהוא לא נושא הרצאה, אבל שתבינו את החשיבות, מופיעים פה 17 שמות. זה השמות שאנשים שפתרו את הגנום נתנו שמות לגנים האלו. השם הראשון הוא שם בעל משמעות, כי זה גן שיודעים עליו משהו, בשם הרעופים. כל יתר 16 השמות הם שמות שהם בסגנון מספר הזה והזה, כי נתנו שמות לפי הרצף, הסדר שמצאנו אותם. אז היום, רק מזה שעשינו את ההשוואה הזאת, אנחנו יכולים ללכת ליצור כמו קנדידה, שהוא ייצור פתוגני ומתקיף אנשים, ולהגיד, הגן הזה בקנדידה, שקוראים לו 19.89 משהו, זה בעצם גן שעושה משהו כזה, כי אנחנו יודעים מאיזה משפחה. אז באיזשהו מובן, רק מהדבר הזה אנחנו כבר יודעים לתת שם ומשמעות להרבה מאוד גנים ביצורים האלו, ה-17 גנומים האלו, שרובם נפטרו ואנחנו יודעים רק את הרצף שלהם. זה דבר שהוא חשוב מדעית, ברמה פרטנית, אבל אני הולך לספר לכם מה אנחנו לומדים מזה על אבולוציה, אז לא נתמקד באספקט הזה. אז בואו נראה עוד דוגמאות. זה עץ משעמם, הוא דומה לעץ המינים. אבל מה קורה, האם יש תופעות יותר מעניינות? אז הנה גן קדמון, שיש לו אבולוציה קצת יותר מעניינת. הוא שוכפל בשני אירועים שמסומנים פה בכוכב אדום. אוקיי? הוא שוכפל פעמיים בהיסטוריה, בשני ענפים שונים של העץ. זאת אומרת, יש כנראה זה טוב לשכפל אותו, או שזה לא רע במיוחד, כי זה קרה פעמיים. אוקיי? באחד מהמקרים, אחרי השכפול, אחד העתיקים הלך לאיבוד. אבל באופן כללי, הגן הזה נמצא תמיד. אז זה גן שאנחנו לא אוהבים לאבד, כי כל היצורים נושאים אותו, אבל לשמור שני העתיקים שלו זה לא רע במיוחד כנראה, כי עובדה שזה קרה פעמיים בהיסטוריה. יש עוד גנים שתופעות יותר מורכבות, למשל גנים שהופיעו פתאום באיזשהו שלב בעץ ורואים אותם רק בתת עץ. וזה כנראה תופעה של מספר שינויים כזה גדול שאנחנו לא יודעים לחבר אותו מאיפה הגיע הגן הזה. וזו שאלה מרתקת ומחקר שקורה היום. אז אם ניקח את כל הקטלוג הזה ונספור את האירועים, אנחנו יכולים להסתכל על העץ ולהסתכל על מקום מסוים ולהגיד, פה היו הופעות, כך וכך הופעות של דברים חדשים, כך וכך שכפולים שקרו פה ושרדו עד היום, וכך וכך אובדנים. והעיגול הקטן הזה שאני מקווה שאתם רואים, נותן לנו פרספקטיבה על הכמויות. אז אנחנו רואים שבענף הזה למשל היו הרבה מאוד חידושים. זה ענף שהוביל ליצורים שהם מאוד שונים ועם הרבה חידושים. במקומות אחרים המספרים קצת שונים, ומקום אחד שאני רוצה לציין זה מקום שבו אנחנו רואים הרבה אדום. אדום זה שכפולים.
למעט במקום הזה יש לנו בעזרת סיפור של מין ארכיאולוגיה גנומית, אנחנו יכולים היום להוכיח, וסיפור שלא ניכנס אליו, שהגנום עבר שכפול שלם בנקודה הזאת בעץ. אז תשאלו למה רק 400 ומשהו גנים היום אנחנו רואים משוכפלים? כי היה שכפול של גנום שלם, אבל רוב הזוגות המשוכפלים הלכו לאיבוד די מהר. אבל עדיין הכמות הגדולה של הגנים ששוכפלו בנקודה הזאת וגם איך הם מסודרים בגנום נותן לנו לענות על השאלה ולהיות די בטוחים שהיה שם שכפול של גנום. אז שאלה אחת שאפשר לשאול, האם המאורעות האלו קורים באקראי? אנחנו יודעים שהם קרו, אבל האם יש גנים שמועדים לפורענות או גנים שלא? וכאן אפשר לקחת את המספרים האלו, להריץ סימולציה במחשב ולקבל עצים של גנים שיצרנו להם אבולוציה מלאכותית. לקחנו גן, אמרנו בכל מקום יש לנו את הסיכוי לאובדן, לתוספת וכולי, ולבנות עצים גנים מלאכותיים לפי המספרים שקיבלנו. ואז אפשר לשוות את הקטלוג שקיבלנו בצורה של סימולציה לקטלוג האמיתי. יש פה איזה סידור לפי רמת פעילות, שזה בגדול כמה דרמטיים השינויים, אבל אפשר לראות בגרף הזה שני דברים. קודם כל, הגרף של הסימולציה שמופיע בתור קו שחור, מאוד שונה מהגרף האמיתי שמופיע באפור. והוא מציע שיש בעצם שתי תתי אוכלוסיות שמאוד מעניינות. אחת, יש בערך פי 10 כמות של גנים שהם מאוד לא אוהבים להשתנות. הרבה יותר ממה שהיינו מצפים אם דברים היו קורים באופן בלתי תלוי. זאת אומרת שיש קבוצה של גנים שבאמת לא רוצים לעבור שכפול או אובדן באבולוציה. וזו קבוצה די גדולה. אז זה צד אחד של הסקאלה. צד שני של הסקאלה יש קבוצה של גנים שהם עוברים הרבה יותר שינויים ממה שהיינו חושבים שהיה צריך לקרות אם היינו מחלקים את האירועים האלו בצורה אקראית, את אותו מספר אירועים בצורה אקראית. זאת אומרת, זה גנים שבאיזשהו מובן אוהבים לשנות אותם. אז עכשיו אתם יכולים לשאול, אוקיי, אז האוכלוסייה לא מתנהגת כאילו אין הבדל, כל הגנים שווים, יש הבדלים ביניהם. האם יש לזה משמעות להבדלים האלו? האם זה קרה סתם? או שאנחנו יכולים להגיד משהו על הגן ולהבין למה האבולוציה שינתה את אלו ולא שינתה את אלו. אז בואו ננסה לענות על השאלה הזאת בצורה מאוד קצרה. כאן אנחנו נוכחים את כל הספרות שקיימת על השמר האופים שהוא ספרות גדולה ויכולים להתחיל להשוות. ומתחילים לראות שבעצם ההבדלים האלו הם הבדלים שפורסים את השמר בעצם כאילו לשתי חתכים מאוד ברורים. הגנים שעמידים לשינויים הם באופן ברור גנים שהם חיוניים, עם צורה מלאכותית. מעיפים אותם מהגנום השמר היום, השמר לא שורד. זה גנים שהם רכיבים בקומפלקסים גדולים, הם עובדים ביחד. זה גנים שהם מעורבים בתהלוכי גדילה הבסיסיים של שכפול תא, של ייצור אנרגיה, של הדברים המאוד בסיסיים בחיים של התא. כל הדברים שבעצם בדיעבד אמרנו רגע, זה בעצם דברים מרכזיים שאי אפשר לחיות בנדיהם, וזה משכנע אותנו שבאמת האבולוציה גם יודעת. ברגע שהם קיבלו את התפקיד הזה, הם לא הולכים לאיבוד. לעומת זאת, הגנים שהם פעילים, שמשוכפלים הרבה או שהולכים לאיבוד, הם בדיוק הגנים המשלימים. הם לא המרכז, הם המעטפת. זה הגנים שנמצאים על דופן התא ומרגישים את הסביבה. זה הגנים שמביאים דברים מהסביבה לתוך התא או מוציאים דברים מהתא החוצה. זה גנים שמעורבים בתגובה לכל מיני מצבים שאתה לא אוהב. חום דרמטי, חומציות, כל מיני דברים שבעצם יכולים לפעול על התא. ואם אנחנו חושבים על זה, כל אחד מהיצורים האלו למד לחיות בסביבה קצת שונה והיה צריך להתאים את עצמו לסביבה, למקורות מזון שונים, לסוגים שונים של התקפות שהסביבה מתקיפה אותו, ובעצם שינה את הגנים האלו. אז זה נשמע מאוד מתאים לתיאוריה, אבל יש פה טוויסט. אז אם אנחנו חושבים שהשימור קשור לפונקציה, אז יש פה הסבר מאוד יפה. פונקציה מרכזית שמורה, פונקציה לא מרכזית לא שמורה. אבל בואו נראה את היוצא מן הכלל שאולי הוא יותר חשוב מהכלל בסיטואציה הזאת. אמרנו שיש פה אירוע של שכפול גנום שלם. ואירוע של שכפול גנום שלם זה דבר שמאוד מעניין אותנו, כי זה אירוע מאוד חריג. יש לנו עדויות שאירועים כאלו קרו כמה פעמים בהתפתחות מייצור חד-תאי לרב-תאי, וכמה פעמים מהתפתחות של ייצור רב תאי פשוט לייצור מורכב כמון. האם באירועים האלו באמת קורה משהו או שהם פשוט יותר? זאת אומרת, האם השינוי בשכפולים באירוע הזה הם שינויים כמותיים, פשוט יש יותר שכפולים, או שזה שינוי איכותי? זה שכפולים ששורדים מסוג אחר.
והתשובה בקצרה היא שהשינוי בגנום שלהם הוא שינוי איכותי. אנחנו רואים שכפולים בקבוצות גנים שלא נוטים להשתכפל אחרת, ויש לא מעט גנים שמשוכפלים אך ורק בנקודה הזאת באבולוציה של אותם 17 גנומים ובשום מקום אחר לא. אז באיזשהו מובן, שכפול גנום שלם זה אירוע שקורה בצורה נדירה, אבל מאפשר לשכפל גנים שבאופן בסיסי לא אוהבים להשתכפל. וזה נשמע מאוד מסורי, אז בואו ניתן הסבר אחד שהוא פשטני, אבל נותן קצת את ההרגשה. בואו נחשוב שהיו שני גנים, אדום וכחול, שמייצרים שני חלבונים, והחלבונים האלה עובדים ביחד, במכונות קטנות שמורכבות משני חלבונים. אז כשיש את שני הגנים, הייצור חי והוא מושר. מה קורה כשאחד מהגנים האלו, הגנים האלו נמצאים במקומות אחרים לגמרי ברצף הגנומי, אחד מהגנים האלו משוכפל. אז כשאחד מהגנים האלו משוכפל, אנחנו, מה יקרה? אנחנו נראה את החלבון האדום ביתר, כי פתאום יש, אפשר לייצר אותו משני העתקים של המתכון. חלק מהחלבונים האדומים ימצאו חלבון כחול לעבוד איתו, אבל חלק יסתובבו חופשיים בשטח בלי פרטנר. ובהרבה סיטואציות זה דבר שהוא רע לתא. החלבונים האדומים שלא מצאו פרטנר לעבוד איתו, יכולים להיקשר למקומות שהם לא אמורים להיקשר, או לפרק חומרים שהם לא אמורים לפרק, או ליצור סיטואציה שהיא לא בריאה לתא. וזאת סיטואציה שהיא רעה, והתאים האלו לא ישרדו, ולכן שכפול של הגן האדום לא שורד. אוקיי? אירועים שמשכפלים רק את הגן האדום לא שרדו. תזכרו עוד פעם תסמונת דאון, משכפלים אזור שלהם בגנום, ופתאום יש ליקויים בהתפתחות של העובר. אבל מה קורה אם שכפלנו את כל הגנום? אם שכפלנו את כל הגנום, אז שני הגנים משוכפלים, כי הם נמצאים באזורים אחרים לגמרי, אבל כל הגנום משוכפל. אז מה יקרה? יהיה לנו יותר העתקים של המכונה הזאת. המכונה אולי תהיה קצת יותר פעילה, אבל בגדול הדברים יהיו בסדר. לא יהיו חלבונים אדומים שמסתובבים בלי פרטנר, ובמקום לעשות פעילות חיובית, עושים נזק. אז זה הסבר שמניח שיש, שצריך לשמור על השיווי משקל בין מספרי הגנים, ולכן רוב אירועי השכפול של גנים כאלו לא ישרדו, אלא אם כן משכפלים את כל הגנום. מסתבר שזה הסבר שמסביר חלק מהתופעות שרואים, אבל לא את כל התופעות שרואים. כיוון שהזמן שלי הוא על סף סיום, אני אקפוץ על השקף הבא, שמספר קצת עוד מה קורה אחרי השכפול, ונגיע לסיום. אם האנימציות שלי יסכימו לעבור קדימה מהר. אז דיברנו על עקרונות אבולוציוניים שאפשר להסתכל מהסתכלות סיסטמטית על כל האירועים שקרו בגנומים שלהם. זה לא הסתכלות אנקדוטלית, הנה סיפור, אלא זה כל הסיפורים ואנחנו יכולים להגיד מה כן קרה ומה לא קרה. אז דיברנו על שני עקרונות, למען האמת בעבודה שלנו ראינו עוד מספר גדול של עקרונות שלא נכנסנו לדבר עליהם עכשיו. אז למה זה מעניין? זה מעניין כי עולם האבולוציה הוא מורכב מ... הוא בעייתי, קשה מאוד לעשות ניסויים, אוקיי? בניגוד להרבה תחומים מדעיים אחרים, ניסויים באבולוציה אפשריים, אפשר לעשות אבולוציה של חיידקים במבחנות, ואנשים עושים את זה, אבל להסתכל מה... לייצר אבולוציה חדשה, זה דבר שהוא מאוד בעייתי ניסיונית. אז כמדע האבולוציה נמצא בפני דילמה, אנחנו בעצם קצת כמו ארכיאולוגיה, אנחנו יכולים לראות מה יש היום, להסתכל על שרידים מהעבר ולנסות לחשוב מה קרה. עידן הגנום פתח לנו הזדמנות שבעזרת כלים חישובים שאנחנו יכולים לשחזר דברים, ועוד פעם, אנחנו לא יודעים אם השחזור שלנו מושלם, אבל יש לנו סיבות להאמין הרבה פעמים שהוא מספר את רוב הסיפור, אנחנו יכולים להתחיל לענות על שאלות בצורה קצת יותר מדויקת. לא רק תיאוריות שהן מסבירות כיצד דברים קורים, ואובזרבציות שכאלו דברים קרו פה ושם וכולי, אלא גם נתונים מספרים שמספרים לנו איזה כוחות הם יותר חזקים ואיזה עקרונות שולטים בהם. והעבודה הזאת שתיארתי לכם מתחילה לבסס חלק מהעקרונות האלו. אנחנו בפירוש לא ענינו על השאלה כיצד המגוון הגדול של יצורים שראינו בשקף הראשון הופיע, אבל אנחנו מתחילים להבין קצת יותר טוב את העקרונות של מהם התהליכים המולקולריים שהם מובילים לדברים כאלה. אז רק לסכם מה ראינו, ראינו אבולוציה מולקולרית, דיברנו על חשיבות של מנגנון השונות, כי מנגנון השונות זה הדבר שהאבולוציה יכולה לעבוד עליו. וזה הדבר שבעצם, אם אנחנו מבינים איזה שינויים
האוכלוסייה מציעה לברירה הטבעית, אנחנו יכולים להבין איך האינטראקציה בין הברירה הטבעית לשינויים האלו מופיעה לדברים חדשים. למדנו קצת על שכפול גנים כמנגנון אבולוציוני, ובסוף ניסיתי לספר לכם על עבודה שאני הייתי מעורב בה, שניסתה להסתכל על זה בצורה סיסטמטית בגנומים שלמים. רק לסיים, אני חייב תודות לשותפיי לעבודה, שלושה מדענים שנמצאים באוניברסיטת הרווארד ו-MIT, כולם בעל רקע ישראלי כזה או אחר, חלקם יותר וחלקם רק דור שני לישראלים. העבודה עצמה פורסמה יותר מוקדם השנה בעיתון נייצ'ר, ורציתי להודות לכם שנשארתם והקשבתם לסיפור. תודה רבה. תודה רבה לניר, ומי שיש לו שאלות דרוויניסטיות מוזמן לשאול. כן, בבקשה. יש מיקרופון. מאחר ואנחנו יודעים רק את השכבה התחתונה של העץ כפי שידועה היום, האם יש רק עץ אחד שמוביל לשם, או שיש הרבה אפשרויות שמובילות לשם? אוקיי, אז זו שאלה מצוינת. האם אני אמרתי שהחזרנו את ההיסטוריה, וכמובן ישנם הרבה מאוד היסטוריות שיכלו להוביל למה שאנחנו רואים היום. באופן כללי, מה שאנחנו מנסים לעשות במדע הזה, זה לברור מבין כל המבחר המאוד רחב של האירועים, מספר מאוד גדול של קומבינציות, לברור את אלו שהם הכי סבירים. ויש סיטואציות שבהן אנחנו יכולים להצביע ולהגיד, אנחנו מאוד בטוחים שזה קרה. ויש סיטואציות שאנחנו יכולים להגיד, אנחנו בטוחים שכאן קרה משהו, וכאן אנחנו לא בטוחים מה קרה. וחלק מהמדע הזה הוא בדיוק לדעת לשים את הגבול בין פה אנחנו בטוחים ופה אנחנו לא בטוחים. ואם אתה זוכר, היה מקום שאמרתי פה הופיע גן ואחר כך הוא התפתח, למה לא דיברנו מאיפה הוא הגיע? כי אנחנו לא יודעים. למה זה לא יודעים? יש לנו כמה אלטרנטיבות ואנחנו לא יודעים לשפוט ביניהם, כיוון שהשינויים היו כאלו שכבר אי אפשר להכריע. ואני חושב שכחלק מהעניין של המדע זה לכמת מה אנחנו בטוחים ומה אנחנו לא. אין לנו תשובה אבסולוטית, זה בדיוק מה שקרה, אלא יש דברים שאפשר ויש דברים שאי אפשר. עוד שאלות. אני רק רוצה להגיד לכם שכששבתאי ואני למדנו פה בפקולטה, זה לא נעים להגיד לפני כמה שנים, אבל לימדו אותנו גן אחד עושה חלבון אחד. אין מה לדבר בכלל. ודרווין, זה היה ברור שזה המנגנון היחיד ואין בלתו, וה-DNA לא משתנה, שום דבר מזה כבר לא נכון היום. וזה נהדר לעבוד בתחום שבו מה שאני מלמדת שונה לגמרי ממה מה שהיה כשאני למדתי. כן, הייתה פה עוד שאלה. רציתי לשאול אם אפשר לבדוק או האם יש איזושהי קורלציה בין נניח שינויים קיצוניים, נניח שכפול של גנום שלם, לבין תופעות חיצוניות שנניח כן. שינוי אקלים דרסטיים, או איזשהו משהו חיצוני שיכול להסביר את זה. אז שוב, שאלה מצוינת, דבר שלא נכנסתי אליו בכלל, זה מה הקשר בין השינויים האלו למה שהביולוגים קוראים הפינוטיפ, האובזרבציה על היצור. אז במקרה של השמרים זה סיפור מאוד מרתק. השכפול בגנום שלם הוא שכפול שהוביל לשינוי באורח חיים של היצורים האלו. אם אתם יודעים, כשאתם מסתכלים על שמרים היום ומכינים לחם, יש תהליך של התססה. אוקיי? שבו בעצם השמרים עושים משהו מאוד נבזי, הם מפרקים את כל הסוכר שהם מוצאים בסביבתם בצורה מאוד מהירה ובצורה מאוד לא יעילה. מדוע הם עושים את זה? וזה יוצר את האלכוהול כשאנחנו משתמשים בו ביין ובירה ואת תוצרי התסיסה. מדוע הם עושים את זה? כי הם מתחרים ביצורים אחרים. השינוי להחליט שנעבור לאסטרטגיה הזאת שנלחם בתחרות שלנו על ידי פירוק מאוד מהיר של הסוכר ונפיק ממנו תוצרי ביניים כמו אלכוהול שאחר כך נוכל לעכל אותם ובינתיים מזיקים ליריבים שלנו, קרה בדיוק בנקודה הזאת. וזה כנראה נקודה שגם מתאימה באבולוציה להופעה של פירות. וזה פה, אני לא מוחה גדול, אבל זה אחת הסברות. אז כל הדברים האלה קשורים, יש שינוי באורח חיים של היצור ואיך שהוא מצליח להתמודד עם הסביבה שלו וגם בסביבה בעצם שבה הוא חי. באותו מקום באבולוציה. ואני חושב שהדברים האלו קורים בהרבה מאוד סיפורים באבולוציה. מותר להוסיף? כמובן. אז ישנה דוגמה ששייכת לאותו גלובין שניר דיבר עליו,
ולמחלה שנקראת אנמיה חרמשית, שהופיעה בעצם באפריקה, והמוטציה שגורמת לאנמיה חרמשית זה שינוי אחד של אבן יסוד אחת בגן אחד. המחלה מאוד מקשה, זה כאבים נוראים ותוחלת חיים קצרה, ובאמת לא עלינו, אבל היא מקנה עמידות מפני זבוב הצצה, מפני שהצורה של כדוריות הדם משתנה לצורה של חרמש, לכן קוראים לה אנמיה חרמשית. והמחלה, המוטציה הזאת נתנה יתרון שרידה באפריקה, מפני ששם הזבוב הזה קיים. והמוטציה שרדה, למרות שהיא כל כך מקשה, הפרטים שנשאו את המוטציה, בני אדם האלה, הצליחו להגיע לגיל פריון, הורישו את המוטציה הלאה, והנה יש לכם שרידה בדיוק לפי הדוגמה שניר הראה. עכשיו עברו הרבה שבטים של לא בטובתם של אפריקאים לארצות הברית, גנבו אותם משם, עשו מהם עבדים באמריקה, שם אין את הזבוב הזה, ותוך 300 שנה, שזה זמן קצר נורא ברמה אבולוציונית, התדירות של המוטציה מאוד ירדה באוכלוסייה האמריקאית. אז הנה, זה בדיוק תשובה למה שאתה שאלת, יש שינוי סביבתי מאוד קטן, והנה אנחנו רואים את האבולוציה בפעולה. שאלה כאן, מעבר לחלק המחקרי, מעבר לחלק המחקרי והליכה אחורה בהיסטוריה, מה המשמעויות הפרקטיים לגבי ניצול הידע הזה לרפואה או לתיקון מחלות? האם אנחנו יודעים היום או מסוגלים למחוק, להכפיל, לתקן את האותיות או גנים שלמים? אוקיי, אז השאלה בעצם שואלת שתי שאלות. שאלה אחת שכל מדען כמוני צריך לענות עליה, זה מה, למה הקהילייה צריכה לממן מחקר כזה ומה יוצא לנו מזה. בשאלה השנייה הייתה פרטנית יותר על האם יש דרך לתקן את ה-DNA. אז ישנו תחום שלם שבו אני לא מומחה ואולי פרופסור סורק יודעת יותר עליו, של בעצם ניסיונות לאיך לקחת בן אדם שקיים היום ולתקן פגם גנטי. וזה, יש, עושים את זה בסדרה שלמה של מנגנונים, וזה דבר שסובל מהרבה בעיות עם, על שונות ומשונות, אבל במחשבה קדימה יכול להיות מדהים. זה מנגנון, משתמשים בווירוסים, זה סיפור שלם ואני לא הבן אדם לדבר עליו. השאלה הראשונה היא שאלה יותר עניינית. מדוע מחקר כזה שאנחנו מספגים כמחקר בסיסי חשוב לרפואה? אז אני לא אספר לך שמזה יצא תרופה חדשה, אוקיי? אבל מסוג המחקרים הזה אנחנו לומדים על מנגנונים מולקולריים בשמרים השונים. ותשאל מדוע זה חשוב? כי רוב המנגנונים המולקולריים שאנחנו מכירים היום במחלות, למשל חלבון שעובד לא טוב ולכן יש בקרה פחות טובה על שכפול DNA, דבר שמוביל לסרטן, קיימים באותה מידה בשמרים. עכשיו בשמרים קל לנו ללמוד עליהם, אוקיי? אנחנו יכולים לקחת שמרים, להקרין אותם, לראות מה קורה וכו'. אז רוב ההבנות שלנו של איך המנגנונים האלו, שלמשל תיקון נזקים, או איך המנגנון של פיצוי על זה שחלק מהתיקון נזקים עובד או לא, איך עוצרים דברים כאלו, בא ממחקר בסיסי ביצורים הרבה יותר פשוטים. עכשיו, זה כמובן לא מחקר שאני עושה, אני לא מגיע למעבדה יותר מדי, אם כי יותר ממה שהיית מצפה ממדען מחשב, אבל עדיין אפשר לשאול את השאלה מדוע מחקר אבולוציוני היסטורי כזה עוזר לנו. אז התשובה אחת שהיא מאוד פשוטה זה שהקטלוג הזה של גנים עוזר לנו היום לענות על שאלות מאוד פשוטות. נתתי דוגמה קודם של הקנדידה. קנדידה זה יצור שהוא פתוגן, שפוגע בהרבה אנשים, הוא תוקף הרבה אנשים באוכלוסייה, אבל אנשים שיש להם בעיות רפואיות כמו שחפת או HIV נופלים, הקנדידה זה אחת הבעיות הרציניות שלהם. זה אחד מהגנומים במשפחה הזאת. היום גנום הקנדידה הרבה יותר מובן, כי עבודות כמו שלנו עוזרות להבין מהם אותם גנים בגנום הקנדידה. בנוסף על כך, היום אנחנו נמצאים במצב שאנחנו יכולים ללכת לחולים שעברו טיפול והקנדידה לא נעלמה,
והיום אוספים את הגנומים שלהם. אז עוד שנתיים, כנראה מאותה קבוצה של אנשים שחלקם בתודות שלי, יהיה מאמר שידבר על אבולוציה של הקנדידה בחולים. ונוכל להבין מדוע התרופות הפסיקו לעבוד על הקנדידה, איזה מנגנונים אבולוציוניים הופעלו כדי להתמודד עם התרופות, מה קרה בכל אחד מהחולים. ואז שנבין הרבה יותר טוב כיצד הפתוגן הזה שפוגע באנשים מתגונן מפני התרופות, ונוכל להבין מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לעצב תרופות יותר טובות. אז במקרה הזה יש השלכות רפואיות די קרובות, בעתיד המאוד קרוב, של מסוג מחקרים כזה. זאת אומרת, הכלים שאנחנו פיתחנו פה יופעלו על הנתונים האלו שבימינו נאספים כיום. זאת אומרת, יש לנו כבר דגימות מחולים ואנשים עושים את הגנום שלהם. אני שמעתי על חברה בשם רוזטה, שאולי אתה יכול להתייחס, מה הם בדיוק עושים? אני לא מומחה לרוזטה. רוזטה גנומיקס זה חברה שקמה במדינת ישראל על ידי חוקר שבכלל לא היה ביולוג, אבל אבא שלו הוא פרופסור באוניברסיטה העברית, או היום פרופסור אמריטוס, והוא השתמש בידע ממדעי המחשב כדי לנסות ולמצוא רצפים שאפשר להשתמש בהם לריפוי מחלות. ולפי שעה זה סטארט-אפ, זאת אומרת, זה חברה שמנסה לפתח דברים אבל עוד אין לה מוצרים, כמו המדענים האלה שאתם רואים שמעיטים את שמם במלרע ולא במלאל, החברה עברה גם כן לארצות הברית. אנחנו רוצים לקוות שגם החברות וגם הפרופסורים מתוצרת הארץ יהיה להם כדאי לחזור הנה ולעבוד פה. עוד שאלות? כן. מיקרופון. האם המחשבים שמשרתים אתכם בעבודה הם מסוג general purpose, או בגלל המורכבות של הנתונים אתם משתמשים בארכיטקטורות מיוחדות? אוקיי, זו שאלה בתחום אחר לגמרי. אז לפני, כשאני הייתי סטודנט, אז חישוב מדעי עושים במחשבים גדולים מאוד שהיו מלאים חדרים שלמים, היה צריך מסעית או שתי מסעיות להביא את המחשב שהיו קונים אותו, וזה היה תחום, מחשבים מדעיים זה היה תחום שונה. היום בגלל קצב ההתפתחות של תעשיית המיקרוצ'יפים, הפרוססורים שאינטל מייצרת, שאתם קונים הביתה על המחשבים שלכם, משמשים הווריאנטים היותר מהירים שלהם, אלו שימכרו ב-PC ביתי עוד שנתיים, מופיעים במחשבים שנמצאים אצלנו בעבודה. אבל ההבדלים הם, זה לא מחשב שאתה נמצא אצלך בבית, יש לו יותר זיכרון, יש לו דיסקים יותר גדולים, הם מסודרים, תלוי באיזה מעבדה שעובדים, העבודה הזאת רצה על חווה שלצערי אין לי כזאת פה, אבל יש ב-MIT של 200-300 מחשבים שמחוברים בתקשורת מאוד מהירה ולכן אפשר להריץ בבת אחת. השווינו פה את כל הרצפים הגנומיים של 120 אלף גנים אחד לשני, אפשר לספור כמה השוואות זה. זה רץ ביום שלם ריצה אחת של לעשות כזה דבר. זה סוג דברים שזה ארכיטקטורות שהן מאוד דומות לארכיטקטורות שיש ב-PC הביתי, אבל מסודרות על בסים יותר מהירים וזה. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא דרמטית שונה. אוקיי, תודה רבה לכולכם, ערב טוב. תודה רבה לניב.